כך נראות ההכנות לחתונה בכפר ומלחירן. אולם גדול וקייטרינג יקר אין כאן, אבל הגבעות של צפון הנגב מספקות את התפאורה לחגיגה. הדרך לכפר לא סלולה וחברת החשמל עדיין לא טרחה להגיע למקום, אבל כל אלו לא מפחיתים מההתרגשות. סיור של נשים במסגרת ביקור סולידריות בכפר סיפק הצצה לחיי התושבים. אני למדתי לימודי מזרח תיכון ורטיב הערבית. שכתי, למדתי תואר שני, עכשיו לומדת תואר שני, מנהל המדינית ציבורית. כל החיים חייתי, כאילו, היה המים בברז, יש דוש, יש הכל. עכשיו אנחנו רק בג'ריקנים, שמים את המים, בברזין, בקושי יש מים, כאילו זה טפטוף. כשאנחנו רוצים מים חמים, אנחנו שמים על האש, וזה לפעמים המים, בכלל אנחנו קונים המים מחורה. המדינה מתכננת להרוס את הכפר אום אל-חיראן, לגרש את תושביו ולהקים במקומו יישוב יהודי חדש בשם חיראן. احنا ما بدنا نرحل وهي قريتنا احنا انخلقنا فيها ترم الحيران لا تنهز ترم الحيران هي بلد قريه غير ما تعرف بها اليهود بده يحتلوا قريتنا واحنا ما بدنا نخليهم يحتلوها בהתחלה היו הורסים בית שתיים, אחר כך קפצו להרוס כפר שלם כמו אל עראקיב, אחר כך התחילו להרוס לנו את החקלאות שלנו, התחילו לעקור את העצים שלנו, עצי הזית והתאנים והענבים שאנחנו אוכלים מהם, והיום הרשו לעצמם, המדינה הרשתה למשטרה ולצלפים לראות בצעירים או בבדואים מי שמתנגד לפעולות של המשטרה. חבר'י, יהודים וערבים, אנחנו מפליגים בספינה אחד. אם הספינה הזאת תטבע, כולנו נטבע. ואם הספינה הזאת תגיע לחוף מבטחים, אז כולנו נגיע לחוף מבטחים, לכן אנחנו זקוקים למאבק שלכם איתנו. אני אומרת לממשלה ולנתניהו, אנשים חיים כאן אלפי שנים. גם תהיית לפני עשרות אלפים של שנים, מה הבעיה שלך לחיות עם אנשים האלה? למה או אני או אתה? למה לא אני ואתה נחיה ביחד?